זה היה נראה שידוך משמיים. זה היה meant to be. כולם חיכו לו בבירת קטלוניה, הוא היה צריך להיות המושיע. זה שירים את הספינה מהמעמקים בתקופה הכי קשה שלה, אל חוף מבטחים, אל הימים היפים. וזה התחיל מבטיח, למרות כל תנאי הפתיחה הקשים, הוא ייצב את הספינה והצליח לקחת אליפות בעונה השנייה. אבל משהו העונה נשבר. הבעיות התפרצו אחת אחרי השנייה, והחודש האחרון היה מזעזע בצורה בלתי רגילה, עד שהוא החליט שכבר די. הוא הודיע, בסוף העונה אני עוזב. והשידוך משמיים, זה שהיה meant to be, כבר לא כזה. זה היה צריך לראות אחרת. זה היה צריך להיות אחרת. אבל זה ייגמר, וזה ייגמר מהר. סוף עידן, צ'אבי וברצלונה, פתיח ומתחילים. ברוכים הבאים לפרק ה-241 של חולה על כדורגל הפודקאסט, אני יוסי עדני, וכמו שהבנתם, מהפתיח נדבר היום על צ'אבי והודעת העזיבה שלו בברצלונה בסיום העונה, ולא, זה לא יהיה פרק מרגש, רווי ברגעים יפים וחיוביים ומרגשים והכל, כמו הפרק האחרון על יורגן קלופ וליברפול, אבל אין ברירה. נמצאים איתי כאן היום שני כותבים מאתר של חולה על כדורגל, אוס כהן, מה העניינים? שלום, בסדר גמור, ושי וקנין, שאומנם לא רואים אותו, אם אתם צופים בנו ביוטיוב, אבל הוא כאן איתנו, שי, מה קורה? היי עוז, יוסי, מה המצב? קורה. בסדר גמור, אתם בתור עד ברצלונה. אנחנו, קשה לנו, כן. כן, כן, זהו, השבוע האחרון, הימים האחרונים קצת, בכלל החודש האחרון, אתם שוברים שיא, ואנחנו נדבר על השיא השלילי של חודש ינואר, אבל תחושות שלכם, שייקה, ימים לא פשוטים עבור כל מי שאוהד את ברצלונה. כן, זה ימים לא פשוטים גם מהבחינה המקצועית וגם מהבחינה הכלכלית, כי זה בסופו של דבר מתחבר ביחד. כן. כי אוקיי, צ'אבי מודיע שהוא עוזב, אבל אין לך את היכולת כלכלית בעצם להביא לו מחליף ראוי. והעתיד שהיה נראה ורוד עם מאמן צעיר וסגל כל כך צעיר, פתאום כבר לא נראה כזה ורוד. זה ככה בקצרה על הימים האחרונים שמאוד מאוד פסימיים. עוז, הפסימיות שלך היא יותר חזקה, פחות חזקה? איך אתה מרגיש? אני מסכים עם שי, אני חושב בוא נדגיש את הנקודה הזאת ש... יש תמיד את יש איזשהו דיון ברשת מי בעצם, איזה מועדון באירופה הוא במצב חמור, האם זה יונייטד והאם זה ברצלונה. עכשיו, לא נוריד מכך שיונייטד נמצאים במקום ככה וככה בפרמייר ליג. שימו לב שיש פה הבדל נורא נורא גדול. יונייטד יכולה לבנות את הסגל שלה מחדש. ברצלונה תקועה עם השתי שקף שלה, וזה מקום להרבה מאוד פסימיות. כן, וזה גם מתקשר לשאלת, זה גם מתקשר לאיך שברצלונה נראית העונה, ונדבר על כל הכשלים המקצועיים והכל, אבל זה גם מתקשר, כמו ששי אמר, לגבי העתיד ואפשרויות של מאמנים. יש חלומות מופרזים גם על זהות המאמן, אבל כל מאמן שהגיע כנראה צריך להתמודד עם כל אתגר, עם כל האתגרים שיש. ככה ממש בשניים שלושה משפטים, עוז, איך אתה מסכם את השנתיים וחצי של צ'אבי כמאמן ברצלונה? בוא נגיד ככה, אתה התחלת להגיד בפתיח טוב מאוד שזה התחיל כמו חלום, נגמר כמו סיוט, לא רק לועדי ברצלונה אלא גם נראה לצ'אבי עצמו. אנחנו נדבר עוד על המסיבת עיתונאים ומה שהוביל להתפתחות הזאת בסופו של דבר. אבל אתה רואה משהו מאוד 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 ברור בפנים של צ'אבי, וזה שיצא לו החשק מכדורגל. וזה רק אחרי שנתיים וחצי, זה פשוט גם תקופה שאתה יודע, לא הייתה אמורה להיות קצרה כזאת, זה בטוח. שי, איך אתה מסכם את השנתיים וחצי האלה? טוב, בשניים שלושה משפטים זה קצת קשה, אבל... היו רגעים מדהימים בקדנציה הזאת של צ'אבי, כולל משחקים עם כדורגל שבאמת הזכיר לנו את הימים הגדולים,
אבל גם חשוב לציין שלצד הרגעים האלה היו הפסדים מביכים. היו תקופה גדולה, ריאל לא צריכה לנצח אותנו בהפרש גבוה, כלומר כל גם היה להם את הרצף של הקלאסיקויים שהם ניצחו, גם זה היה 2-1, 3-1, ורק תחת שבי הם בעצם הצליחו להשיג עלינו תכונות מאוד מאוד גבוהים, וגם ההדרכה משלב הבתים של ליגת אלופות, ומפרנקפורט ויונייטד. אז הייתי אומר שבסך הכל טובה, כי כן זכינו באליפות אחרי הרבה זמן שלא, אבל יש מקום לביקורת על על השנתיים וחצי האלה. כן, ופה גם נכנסת השאלה, כמה אחריות של צ'אבי פה בכל הסיפור, או גם של כל המועדון, ולא הכל הוא על הכתפיים של צ'אבי, ויש גם את החלק של כמובן הניהול, והניהול המקצועי, והתקשורת, והשחקנים עצמם, כולם פה אשמים, ובאמת אי אפשר להפיל את האחריות על כל אחד. אני חושב שפשוט מה שלי קצת כזה חורה, זה כל ההתנהלות עם התקשורת, כי צ'אבי מדבר על זה, הוא מדבר על זה גם אחרי עונת האליפות, וגם עכשיו, וזה מתקשר לי עם כל מה שקרה עם פרנקי דה יונג. מועדון בסדר גודל כמו ברצלונה, לא יכול להתמודד ככה עם האנשים הכי יקרים לו, וזה צ'אבי, זה אגדת מועדון, וזה פרנקי דה יונג, שבחייתי הוא השחקן הכי טוב בקבוצה, כלומר... זה לא רק דיונג, בוא נשים דברים לדיוק. בדיוק, זה מה שאני אומר, כאילו, אתה יודע, ברגע שאתה... זה הייתה וטרשטגן ולבנדובסקי ומי עוד והראוכו. זהו, זה שאני אומר, אתה צריך להיות עם האנשים שלך, גם כשלא הולך, גם כשלא טוב, ואתה צריך לעמוד מאחוריהם. ולא יכול להיות כשאתה יודע, אתה רוצה להיפטר מהם, אתה תעשה הכל בשביל להיפטר מהם, ופה גם אני חושב שקשור גם העזיבה של צ'אבי גם קשורה לזה, נדבר על הגיבוי, לא גיבוי והכל, אבל לפני כן, הודעת, כמו שתמיד אני מזכיר, למי שמאזין לנו, בספוטיפיי, אפל או בכל אפליקציה אחרת, אם אפשר לדרג, תדרגו, ואם אתם אוהבים אותנו, אז תדרגו, 5 כוכבים, זה חשוב, זה גם נותן הרגשה טובה וגם נותן ככה את האוקיי שאתם אוהבים את מה שאנחנו עושים, אז דרגו אותנו באפליקציות ההזנה. ולמי שצופה בנו ביוטיוב ורואה אותי ואת עוז ואת שי, לא רואה, אבל אל תדאגו, הוא בחור יפה. הוא איתנו. אז yeah. תרשמו בערוץ היוטיוב, יש שם גם את כל הפרקים המלאים, גם ניתוחי וידאו של גל משה והכל, באמת יש שם הרבה תכנים שאי אפשר לעלות, או לא מתאימים לעלות בפלטפורמות אחרות, אז תאגבו אחרינו שם, וכמובן חולי הכדורגל נמצא גם בפייסבוק, טלגרם, טיק טוק, טוויטר, אינסטגרם, וכמובן גם באתר של חולי הכדורגל, ששי ועוז חלק נכבד ומכובד בו, ויש המון הפתעות, גם השבוע הצטרף יוסי צרפתי, מנהל העמוד של אנדר סוקר 18, שעוסק בנוער וצעירים, וכבר עלתה כתבה אתמול על כל מה שקורה במכבי פתח תקווה והעשייה שם, וצפויים לנו עוד הרבה תכנים מעניינים, גם עם יוסי על נוער וילדים ופיתוח שחקנים צעירים, אבל גם עוד עם שאר נושאים, ובאמת יש לנו עוד המון הפתעות באתר של חולה על כדורגל. טוב, אני אקח אתכם חזרה למשחק נגד ויאריאל, אני יודע שזה ככה לא חוויה נעימה, ואני חושב שהמשחק הזה מסמל את כל מה שקורה, או כל מה שהבעיות של ברסה, העונה, מבחינה גם מקצועית, גם מנטלית, הכל. ברסה מפגרת 2-0, אני חושב שערים ששוב פעם ברסה חוטפת, וחושפים את כל הבעיות, אם זה רומאו וה... חוסר, באמת כאילו, תשמע, זה לא רכש שמתאים, אני עוד חשבתי שהוא עוד יכול ככה לבוא וכן להפתיע, אבל באמת רואים שהוא כל הזמן מאחר בתיקולים, ואנחנו רואים טעויות של שחקנים שפתאום הראוכו, שהיה בלם הכי טוב בעולם, מזייף, וראינו את פניה, שזה לא שוער שמביא נקודות, וכמה החיסרון של טר שטגן, גם כשהוא היו עליו ביקורות, זה לא מספיק, ורקות כזאת בהגנה, תשמעו, אני הסתכלתי היום באפליקציה של הסופה סקור, על הטאקינג מומנטום,
כמה באמת היו התקפות במשחק הזה, ואתם רואים ברסה עם פיקים של ירוק, שזה היה הצבע כל הזמן שם, וויה ריאל עם שלושה פיקים כאלה קטנים מתוך איזה 20-30, איזה שלושה שערים במחצית השנייה, זה היה פשוט עזוי בצורה בלתי רגילה. ברסה מצליחה לחזור 3-2, ואז בדקה 84, עוד פעם מתפרצת כל כך רכה, גדש כובש, ו-10 דקות בתוך תוספת הזמן, קריסה מנטלית שאני לא זוכר דבר כזה. בטח לא... ותחשוב כמה פעמים אתה ראית את הגולים האלה בחודשיים האחרונים, 3 חודשים האחרונים. בדיוק, זה פשוט חוזר על עצמו, וכאילו אני אומר, זה עזוי, זה כאילו, אבל... זה היה המשחק של ברסה, אולי מתאר את ברסה בצורה הכי טובה, מבחינה מנטלית, מבחינה מקצועית, מבחינת החוסרים, כושר של שחקנים, הרקות בהגנה, כאילו הכל ראית במשחק אחד קשה לצפייה. שייקה, אני חושב שכשהאוהדים עכשיו, אני לא יודע, מצפים אחרי הזיבה של צ'אבי לאיזשהו אימפקט חיובי, אולי השחקנים יתעלו על עצמם עד סוף העונה ויצרו איזה מומנטום, אני אומר, אבל זה לא ששחקנים לא רוצים ועכשיו תהיה להם מוטיבציה. זה יש להם בעיות. יש להם בעיות. יש בעיה בכדורגל עצמו. זה לא שפתאום פניה לא יפחד לצאת לכדורי גובה עכשיו. זה לא שקונדה פתאום יהיה אחראי יותר. זה לא שלוונדובסקי פתאום יעשה מכלום גול, כמו שהוא עשה בעבר. זה לא שרפיניה פתאום עכשיו יצליח לעבור שחקן בדריבל. זה לא בעיות של חוסר רצון או חוסר תשוקה. זה בעיות מקצועיות שיש לשחקנים האלה עונה ברגליים. ואני לא חושב שפתאום עכשיו שצ'אבי עוזב, זה יגרום לאיזשהו שיפור עצום. כי השחקנים כן רוצים, ראינו גם אחרי ההפסד, איך הם נופלים על הדשא, והם מפורקים, הם רוצים בהצלחה של הקבוצה. זה נראה שהבעיות, העונה, הן יותר מקצועיות מאשר מנטליות או רגשיות. שי, סליחה שאני קוטע אותך, אין קשר בין טקטיקה לבין הגולים שהם קיבלו, הגול הרביעי והחמישי, זה לא קשור לשום טקטיקה שבעולם. זה גולים של אני לא רוצה להגיד לך מה, כאילו, זה גולים שאתה רואה בליגה הלאומית. בואו נוריד מהליגה הלאומית, אבל איזו קבוצה באירופה, איזו קבוצה באירופה, חוטפת שערים כאלה. ותחשוב כמה פעמים ראית את הגולים האלה מול ריאל מדריד, עם קונדה בהרחקה שלו. לא, זה עוד אחרי שעונה שעברה ברצלונה הייתה קבוצת ההגנה מהטובות באירופה. אתה מבין? אז אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך שזה בעיה טקטית. יש בעיות טקטיות של צ'אבי, של השחקנים עצמם, אבל אתה רואה שמשהו מנטלי, כאילו הקבוצה מתה מנטלית. זה סימנים של כבר, זה לא שהקבוצה מתה, הקבוצה בריקבון, כאילו זה ריקבון מתקדם מנטלי. כן, תשמעו, זה השתנה, אם לפני חודש וחצי, הבעיה של ברצלונה הייתה שהיא לא מצליחה להפקיע מספיק שערים, כלומר ברצלונה הקבוצה שהגיעה לאחר הרבה הזדמנות לכיבוש שער והחמיצה אותם, ופתאום עכשיו הבעיה זה דווקא ההגנה, ברצלונה לא מצליחה להפקיע, אבל ההגנה מזייפת, כל פעם יש משהו אחר שגורם לקבוצה הזאת להיות לא יציבה. זהו, אותי, ואני מניח שזה מפתיע כל אוהד ברסה אחר, ההבדלים דרמטיים מהעונה שעברה, גם מבחינת הגנה, ברסה סופגת שלושה שערים, כמעט שלושה שערים יותר ממה שהייתה אמורה לספוג, יש לה, היא עשתה 8 טעויות שמובילות לשערים, כאילו, וזה נתון השני הכי גרוע באירופה, ברייטון מקום ראשון עם 10, איפה הדף של הנתונים, יש לי באמת, אריאל טוויטו, אפרופו תודה על הנתונים והתחקיר, וכשאתם אומרים, תשמעו, 8 טעויות ישירות, וקונדה בעונה מזעזעת, וראינו אותו אראוחו גם במשחק האחרון, וכאילו אתה אומר, וקריסטנסן, שגם בגול הראשון היה רחוק מהשחקן שלו, אתם אומרים, בוא נה, הם יהיו בשנה שעברה, הגנה בלתי חדירה, ואתם אומרים, איך יכול להיות שינוי כזה בכמעט 180 מעלות מהעונה הקודמת? זה לא יכול להיות. ולוונדובסקי, בדרך כלל יש מין איזה ירידה די קבועה ביכול של שחקן עם השנים. פתאום אתם רואים שהבן אדם לא יכול לשים גולים, והוא נראה כבד וכדורים בורחים ממנו. וברסה... זה חדשות ישנות. מה זה? זה כבר חדשות ישנות. מה, לגבי לוונדובסקי?
כן, זה כאילו, אתה יודע, זה כבר התרגלנו לזה בזמנים הטובים. שמה? שהוא לא, שהוא כבר, שהוא רוח רפאים, שהוא לא, שהוא כבר איבד את התשוקה שלו. תשמע, אבל עונה שעברה היה כאילו מלך השערים. עד המונדיאל, אחרי המונדיאל חזר שלג. כן, ואתה אומר כאילו, זה באמת, אבל זה גם זה. וזה גם, אמרנו, הבעיות בהגנה, והפציעה של טר שטגן, והרכש שלא הגיע גם. מה זה? אני חושב שהעזיבה של בוסקט זה ה... אז זהו, תאמת רשמתי לי את זה לאחר כך. אז זהו, אז רשמתי לי את זה לאחר כך, אחרי שנסיים לדבר על שווי, אבל בואו ככה פתחת את זה, סבבה. באמת הרבה זמן, כאילו, הרבה זמן אני רואה את זה שאומרים, אולי זה בוסקט. 15 שנה במועדון, הוא היה הלב הפועם, הוא היה מי שמחבר את ההתקפות, גם אם אולי עכשיו הכי חזק, מהיר, או לא יודע מה, הוא היה תמיד במקום הנכון לעצור התקפות, הוא היה בונה את ההתקפות, הוא היה נותן את הכדורי יום וכאלה, ופתאום אין, וכשאתה יודע, איפה ראיתי את זה, נראה לי אולי בבר סמניה, ובאמת שפו אליהם, ובאמת יש הרבה דברים שאני רואה שם, ואני אומר, בונה, זה נכון, כאילו, אתם רואים את ההשפעה של רודרי על מנצ'סטר סיטי, בונה, זה מנצ'סטר סיטי העשירה ומלאת האיכות, כשמוצאים לה את רודרי, היא פחות טובה, ופה אתם רואים, כאילו, מוצאים לך את הלב של הקבוצה שלך אחרי 15 שנה, וגם הוא היה כבר כביכול זקה, ופחות מהיר עוד יותר ממה שהוא היה, ואת אומר, זו קבוצה אחרת לחלוטין, כי אתה מוציא, זו קבוצה מתפרקת, ואתה שם שם את רומאו, לא מספיק טוב, לא מספיק איכותי. פרנקי דה יונג, הוא צריך להיות בעמדה קדמית יותר. גונדואן לא באמת שש אמיתי שיכול להחזיק קבוצה במשחקים מסוימים. בטח שלא לבד. ואתם רואים, חסר הלב. אז אולי בוסקטס זה ההבדל המשמעותי? לא רק זה, אתה רואה גם... אני חושב בעיקר על ההנהלה ועל הצוות המקצועי, כי כולנו ידענו שבוסקטס מתקרב לסוף שלו. איפה התכנון ליום שאחרי? בעצם בוסקטס הודיע שהוא עוזב, ולא היה אף אחד, כאילו, יש את רומאו, אבל גם לפורטה, גם צ'אבי, כל הצוות המקצועי ידע שרומאו זה לא פתרון. כן. איפה התכנון שלכם לשנים קדימה? כולנו ידענו שבוסקטס עומד לעזוב. זה משגע. איך הכסף לתכנן לעכשיו? איך הכסף לתכנן לעכשיו? בוא נגיד ככה, אני ציפי. אני אומר, מה שהתחלתי גם לומר לגבי בוסקטס, זה ש... בוא נודיע על האמת, אוקיי? קודם כל בוסקטס, יש לו כינוי, קוראים לו התמנון. או התמנון, אם אתם מדייק. ויש סיבה שיש לו את הכינוי הזה. הבן אדם מתקל, יש לו רגליים ארוכות, מתקל, בלי סוף, גם בגיל, כמה הוא כבר? 35, 36? מתקל יותר טוב, לפחות מחצי מהקשרים האחורים באירופה. רומאו, הוא הפלסטר הכי גרוע שהיה בברצלונה בשנים האחרונות, ביפר. כן. ועם הנתונים האלה אנחנו נראים לעצמנו גם מה אנחנו ציפינו שיהיה בתור קשר אחר. אין כסף. לא לתכנן לעתיד. כאילו... אוקיי, נכון. כשאתה מוציא שלוש, כשהוא בעצם... כולנו מבינים את המצב הכלכלי. כדי שאתה מוציא, כן, כן. אבל עדיין, אם אתה זוכר, בקיץ שעבר, לפני עונת האליפות, ברצלונה כן צריכה למצוא פתרונות כלכליים, מכרה נכסים, וצריכה להביא כמה שחקנים, אולי בקיץ הזה, דווקא שם, שהיה לך קצת תמרון כלכלי ויכולת, שם היית צריך לתכנן את היום שאחרי בוסקטס. כי שם כן יכלת ללכת עם שחקנים, ראינו שברסה עשתה את זה עם רפיניה, וקריסטנסן, וקונדה, ו... היו שם... זה לא הביאו קשה אחורית. לא, אבל... אולי זה מה שהיה יותר קריטי דווקא מקונדה, שהיום אנחנו רואים שנו ממש יציב. והיה יותר קריטי להביא קשר אחורי באותו קיץ. אז מי, דקו השם? לא, דקו אז לא היה. זה היה מתאו אלמן ו... מתאו אלמן. לא, הרבה לפני, אבל... גם שבי, שבי גם. שורת תחתונה הוא זה שביקש את השחקנים האלה, כן? זה כל השחקנים שהגיעו באותו קיץ, זה בקשות אישיות של שבי. אולי צ'אבי שם באותו קיץ, היה צריך להבין, בוא נה, יש לי בוסקטס לעונה, עונה וחצי,
אני צריך לחשוב על היום שאחרי, כי הנה, עובדה, אתה רואה את היום שאחרי, וזה לא נראה טוב. כן, אז ככה, ממש בקצרה על בוסקט ונתקדם. לא, רק רציתי להגיד, חבר'ה, זה טוב להגיד בדיעבד, כן קונדה, לא קונדה. לפני, כשהיה את הקיץ לפני, קיץ שעבר, אנחנו בכינו על בעיה הרבה יותר גדולה, קוראים להם למגלה, בפיקר. זה לא בדיעבד, אמרתי את זה גם אז. לא יודע, אני כאילו חושב שגם מלכתחילה וגם מדיעבד זה החלטה יותר טובה מהשלב עם מחליף לבוסקט, שאז כבר ידענו שהוא לקראת סוף הקריירה, אבל ידענו שיש לו עוד כמה עונות. אולי ככה נרחיב קצת יותר לקראת המשך העונה ומה צפוי לברסה, מה אפשר לעשות או מה צריך לעשות. נעבור לרגעים שאחרי המשחק, וגם צ'אבי אומר את זה שזו החלטה שהתבשלה לו מדצמבר או מהקיץ, כלומר הוא חשב על זה כבר הרבה זמן, וככה הוא מתראיין אחרי המשחק בעמידה, שאלות הקצרות, ואז נכנס לפגישה עם לפורטה והנהלה, לוקח זמן, ואז שהוא יוצא למסיבת העיתונאים, עוד לפני שהוא בכלל מודיע לשחקנים, הוא אומר שהוא החליט לעזוב את הקבוצה בסוף העונה, שברסה צריכה שינוי, והוא בתור עד, הוא לא יכול להישאר להדיש למצב, הוא חושב שזה יביא שינוי והכל וזה. ואני אומר, אולי דווקא בפגישה הזאת, הוא ראה שהוא לא מקבל מספיק גיבוי מלפורטה, והבנתי שגם דקו, כלומר לא לחצו עליו לא להוציא את ההודעה הזאת. ויכול להיות שהוא הרגיש שאם לא מעריכים אותי מספיק, ואם אומרים, טוב, אפשר להסתדר בלעדיך, או תקבל את ההחלטה שאתה רוצה. אז אני אלך עם זה, ואולי זה יגרום לזעזוע, אני עשיתי את שלי, אולי נצליח להער ככה את השחקנים. אבל מה, המשחק הזה שבר את גב הגמל, עוז, כאילו זה מה שבאמת שבר את שווי? לא. או הפגישה, לא. או מה, כאילו, מה בדיוק היה שם? כן, זה צריך להבדיל. מבחינתו הוא אישית, אני חושב שהוא בחר בזה הרבה לפני, הוא אמר אמת שזו החלטה שנפלה לפני, כנראה או בקלאסיקו או לפניו, כאילו הוא ירגיש והוא ידע, והוא ירגיש בעיקר את השחקנים שהקבוצה מתה והוא לא יכול לשנות יותר, לא משנה מה קורה. כן. מבחינת הקבוצה ומה שקורה בה, יכולתית, זה ההודעה הזאת באה בזמן. דיברת על מספרים יוסי, אז בוא נדבר על הנתון הבאמת חריג הזה של החמישייה האחרונה שברסה קיבלה בבית במשחק ליגה, בדיוק על היום 61 שנים. מישהו יודע על איזה משחק אני מדבר? כן כן, העליתי אבל הספקתי לשכוח, מה זה היה נגד ריאל, כן. קלאסיקו? כבשו כמה שחקנים די אלמוניים, קוראים להם די סטפנו. ופושקאס, זה צמדים כל אחד. פאקו חנטו, ופאקו חנטו. זה כאילו באמת, זה היה טוב, זה הזמן הכי מתאים לעשות את זה, אתה אומר? אחרי משחק כזה משמעותי? צ'אבי מבחינת עצמו, כן, זה היה איתו. זאת אומרת, חמישייה בבית זה מחפיר. זה כבר לא יכול להימשך. השאלה כן. שלי זה פשוט ההודעה עצמה. אם נמאס לך, אז למה אתה לא הולך? אז למה הוא לא הלך עכשיו? כאילו, מה זה? אני מניח שזה כאילו כדי להגיד, אוקיי, אני לא, הפינה שוקעת, אבל אני רגע לפני שאני קופץ לים או נותן קפיצת ראש, ננסה רגע להתאים את הקבוצה, אבל לא נשכח שהמקום בליגת האלופות לא מובטח העונה בכלל, וזה נכון. האם זה הדבר הנכון לברסה? אני לא בטוח. מה היה נכון לעשות? אני חושב שהוא היה צריך לשקול יותר, ללכת עכשיו. וואלה. ללכת כרגע, כן. שי, אתה חושב שזה היה כאילו הפתרון הנכון? לפני שאלת הגיבוי, לא גיבוי. שייקה, לא שומע אותנו, אבל לא נורא, שייקה. הלו, כן, עכשיו אני שומע. שייקה, אתה צריך לבדוק את המחשב החדש. לא, אני חושב שזה קשור לאוזניות, אבל בסדר. לא נורא.
טוב, אז בקיצור מה, אתה חושב שצ'אבי היה צריך ללכת עכשיו? עוד לפני שנגיע לשאלת הגיבוי, כן גיבוי, לא גיבוי, תקשורת, מה היה הצעד הכי נכון לעשות כרגע? אני חושב שההחלטה גם של צ'אבי לא לעזוב עכשיו, היא נובעת מזה שאולי מפה ועד סוף העונה יהיה לה פחות לחץ מהתקשורת, פחות חצים למשרה שלו, וגם כי הוא אומר, אני אוהד, קודם כל לפני שאני מאמן, אני אוהד, הוא יודע שאין לו תחליף ראוי, הוא יודע שכנראה אם הוא עוזב, אז רפה מרקז, שלא באמת יש לו ניסיון בקבוצה הזאת, בקבוצה הראשונה, יעלה במקומו. הוא יודע שזה יכול לגרום לעונה עוד יותר לא טובה של ברצלונה, ואני חושב שהוא גם נשאר כאילו מעניין של שליחות כזה, כי אין מישהו אחר כרגע, וגם מהבחינה של יהיה עליי פחות לחץ, אני פחות אסבול עכשיו. ואם אני חושב שזו החלטה נכונה, כן, כי כמו שאמרתי, אין כרגע מישהו אחר שיעלה. כרגע במצב הזה. אני באופן אישי גם, באופן עתידי לא רוצה לראות את רפה מרקז עולה מברסה בית ומחליף אותו. למה? כי הוא לא מספיק מנוסה? כי הסתכלתי קצת על המשחקים של ברסה בית העונה. לא ראיתי שם כדורגל מבריק, בסדר? גם לא אהבתי כל כך את זה שרגעים ספורים אחרי שצ'אבי יודע שהוא זה, ושאלו אותו, אתה מוכן לקחת עכשיו את הקבוצה הראשונה? והוא אמר ברור. כן. בוא, כאילו, יש שיתוי להגיד את הדברים האלה. כן, ואתה רואה שאין לו ניסיון גם מול תקשורת, והתקשורת של ברצלונה זה התקשורת הכי לוחצת והכי רעילה בעולם הכדורגל. לא חושב שהוא איש שם. אז לפני שנגיע לעניין התקשורת, כי זה באמת משהו באמת בפני עצמו, מבחינת גיבוי, היה לו גיבוי מלפורטה, לא מדקו, מה בדיוק? על הנייר כן, על הנייר כן, אבל אנחנו לא יודעים מה קרה. יכול להיות, הייתה שיחה די קשה אחרי המשחק. לפורטה כן יצא אחרי המשחק, והגן על צ'אבי, וכן נתן לו את הגיבוב, והוא אמר שהוא האיש שלנו, אבל גם שורה תחתונה, אנחנו רואים עוד סיטואציה, אנחנו רואים שצ'אבי אחרי המשחק, ממש ברעיון של אחרי המשחק, מדבר ואומר, אני מאמין בשחקנים, אני מאמין שאנחנו יכולים לצאת מזה, ואז הוא עולה לפגישה, עם לפורטה, דקו, רפה יוסטה, ויוצא משם עם הודעה דרמטית, שהוא עוזב, אז היה שם משהו, בשיחה הזאת, בפגישה הזאת, יכול להתרגיש שהגיבוי לא באמת קיים, וזה רק כלפי התקשורת. או שיכול להיות שאמרו לו, תשמע, המצב בקיץ לא ישתנה, זה הסגל שלך, אולי פה נצליח לגנוב איזה שחקן, יכול להיות שזה גם כזה גרם לו, אנחנו לא יודעים באמת מה קרה שם. ועוז, מה דעתך באמת, אם היית רוצה להיות סבוב על הקיר בפגישה הזאת? אני חושב שהם, הוא ולפורטה ביחסים שלא התחילו באותו ערב. זה לא, המרירות הזאת לא התחילה באותו ערב, זה הרי ברור. אתם רואים שזה כבר, זה התחיל עוד מעונת האליפות. התחילה מעונת האליפות, הביקורת, ודיברנו לפני כמה דקות על העניין של הרכישה של התקשורת שרוצים להעיף שחקן. צ'אבי כמובן יודע את זה, בוא אנחנו בן אדם מבין עניין, ובשורה התחתונה כן, יש פה ביקורת של צ'אבי ללפורטה, גם אם מתחת, גם אם מעל לפני השטח זה אנחנו תומכים בו, אוהבים אותו, מנשקים אותו וכאלה, רואים שהתמיכה היא לא מוחלטת. אתה יודע, סיפרו, פרסמו, אני לא זוכר איפה בתקופת הספרדית, גם נראה לי שראיתי את זה בבר סמניה אפילו, ששחקנים ככה אמרו לצ'אבי, מה אנחנו צריכים לעשות כדי שתישאר, וכאילו זה, הוא אמר להם, כלום, לא יכול להתאמן, כאילו, זה מראה לך כמה השחקנים מחוברים אליו, וכמה הם עצובים, ודיווחו שאפילו כמה מהם בחו, זה באמת מראה כמה הם מחובר לשחקנים, זה מדהים. אז זהו, אז עוד מעט באמת נגיע להשפעה שלו, ומה... מה ציפו ממנו לעשות, מה הוא עשה ומה הוא לא עשה. אני באמת רוצה שנדבר על התקשורת, והזכרנו את זה גם בפתיח, ובאמת, הוא מדבר גם באמת שלהיות מאמן בברצלונה זה משהו אחר, ושכל הזמן הוא חייב להביא תוצאות, גם על חשבון כדורגל, כי בברצלונה נוכחית, וזה באמת ציטוט מברסמניה, תודה,
קודם כל שופטים אותך לפי תוצאות ושמים את זה מעל הכל, וגם הוא מדבר על אחרי האליפות, עכשיו התחושה היא אחרת, אבל יש גם צד אחר, כשיש דינמיקה שלילית, בברצלונה שופטים אותך, מבקרים אותך, זורקים אותך לרחוב, אומרים שאתה לוזר, כל זה קשה, וברור, יש לי משפחה, ואם אתה מתחרט להיות מאמן ברסה, אז יש, הוא אומר, יש הרבה רגעים שאתה מתחרט, וזה קשה, וזה מאוד קשה כשאומרים שאתה כבר לא שווה, שאין לך אישיות, שאתה לא בוחד, שאתה זה, אין לך ניסיון, זה קשה. עכשיו השאלה, אני אומר, טוב, אולי הוא לא בנוי ברמה הזאת להיות, להתמודד עם כל הלחץ הזה, אבל מצד שני, כאילו, מי פה השן? זה התקשורת? זה ההנהלה שלו מגבה? זה ההנהלה שלפעמים גם עושה צעדים אקטיביים? דיברנו על מקרה פרנקי דה יונג, ויש בטח גם עיתונאים שמופעלים על ידי ההנהלה במקרים מסוימים. עוז, מי פה השם יותר? תקשורת, ההנהלה? כמו איך שדברים כאלה קורים, האמת איפשהו באמצע, אוקיי? כן עושים על צ'אבי לחץ. אין פה אפילו מקום לדיון. יש לחץ. בסדר, זה ברצלונה, בכל זאת, כן. אתה יודע, כן. זה בדיוק הנקודה. מצד שני, משהו לדעתי קצת תורשתי מהקופה שלו כשחקן. צ'אבי קצת בכיין. אוקיי? הוא קצת בכיין. על המגרש, מחוצו, אוהב להתלונן, אוהב זה. אנחנו מאוד אוהבים אותו גם ככה, אבל כן. אנחנו הרבה בכיין, אוקיי? עכשיו, התקשורת בברצלונה מתקיפה אותך? זה המקצוע. ריאל מדריד לא משפדים מאמנים שלא מצליחים מיד או לא מגיעים לגמר ליגת האלופות? אבל אולי יש פה גם באמת ביקורת על הנהלה שלא עושה מספיק, או שלא יוצאת לגבות את המאמן בתקשורת, שזה לא בכלל התפקיד שלה. היה צריך לתת לו, אבל הוא צריך גם להיות, הוא צריך להיות גם כן עם עצמו. הכדורגל שהוא מציג הוא מכפיר. זה לא עניין של דעה. אבל אתה יודע, שנה שעברה הוא לקח אליפות, שנה שעברה הוא לקח אליפות, אמנם הכדורגל לפעמים גם לא היה מזהיר, אבל בסופו של דבר גם האפשרויות שלו היו דלות, זה לא שהיה לו באמת עכשיו כסף להביא את חיזוקים. ביחס למה שהיה, יוסי, ביחס למה שהביאו בקיץ הקודם, לא נשכח שהקיץ הקודם ממש לא היה קיץ דל, אוקיי? היה לבנדובסקי, היה קונדה, היה רפיניה, לזה פרן טורס. כרגע כל הרכשים האלה בין מכשל ללא מספיק. כן. אוקיי? אז הוא לא יכול להגיד לעצמו, אוקיי, מצד אחד, אוקיי, באמת האמצעים הם נורד עלי מעולה. אבל מה קרה איתך קיץ לפני? ולמה לא הייתה פה טעות ברכשים, בטקטיקה? כן, אתה מרגיש שהוא קצת בורח מהאחריות במצב הזה. אני חושב אני דווקא חושב שהוא מאוד אחראי, הוא אפשר להגיד עליו גם שהוא, בין אם הוא המאמן גרוע, אם חושבים שהוא גרוע או לפחות גרוע, הוא גבר. הוא גבר ואוהב את המועדון שלו. אז אני חושב שהוא... עכשיו אתה לוקח עכשיו אחריות, אבל בסופו של דבר אתה אומר, תשמע, הוא בוכה לא לצורך. הוא קצת בוכר. יש לו אחריות. זה יכול לבוא ביחד, כן. אוקיי. שייקי, אתה רוצה לבוא לצאת להגנתו של צ'אבי? או שאתה עם עוז? תראה, אמרתי, צ'אבי לא חף מביקורת, בסדר? אבל אני חושב שבאמת, העזיבה הזאת, יש כמה גורמים, אבל אני חושב שהגורם המרכזי זה התקשורת והלחץ שקיים בברצלונה, שזה לא קיים בשום מועדון אחר. גם פפ דיבר על זה ממש במסיבת עיתונאים האחרונה שלו. הוא אמר, אין לחץ כמו בברצלונה, פה בסיטי, אני לא מרגיש את זה, לא מרגיש את הלחץ הזה. ואני חושב שזה מה שהכריע פה, התקשורת והלחץ מצד האוהדים. ואז אם אני צריך לשים את העצב ככה על השם, על השמים, על התקשורת והאוהדים התובנים, הכי תובנים בעולם בעצם. אבל גם לצ'אבי יש מקום לבקר אותו, כי היו משחקים שהוא לא נראה אותם מספיק טוב, והיו בעיות בטקטיות העונה במשחקים,
אבל אני חושב ששורה תחתונה זה כן לא משהו שהיה צריך להיגמר. אני חושב שצ'אבי היה צריך להישאר המאמן של ברצלונה, כי זה אמור להיות פרויקט ארוך טווח, ולא אוקיי, עונה אחת לא טובה ושומרים את הכלים. אז זהו, אז זה משום מקום, גם עם המאמן הבא, כן? כן. אז בואו, אתה צודק, וזה ככה מזכיר לי פלשבקים מיונייטד, שכל פעם מחליפים מאמן וצפים לטעויות, לדברים שהסתדרו מעצמם, אבל חוזרים על אותן טעויות. אז לפני שנדבר על המחליף ומה האפשרויות, אני רוצה שנחזור להתחלה של צ'אבי, הוא מגיע ב-5 לנובמבר 2021, אחרי רונלד קומן האפור, וזה היה צריך להיראות אחרת, זה היה אמור להיראות אחרת, הוא הגיע כהבטחה, כמי שבאמת היה מוח כדורגל, הוא עדיין מוח כדורגל, אבל כשחקן היה גאון ומנהיג והכל, זה היה באמת meant to be, זה באמת היה צריך להיות עכשיו המינוי כאילו אחרי סטיין ווולברדה האפורים האלה, וקומן שבאמת לא התאים עם הכדורגל והכל, וזה היה צ'אבי, זה היה ברצלונה, ברצלונה זה היה צ'אבי והכדורגל, וכאילו הוא כזה השתפשף בקטר, וזה התחיל סביר, עונה ראשונה. עונה שנייה, שחייה נהדרת באליפות, אבל די כישלון בליגת האלופות, וזה היה עוד בסדר, כאילו, זה היה נראה שהוא מתחיל קצת לבנות את עצמו, ואז הגיעה הקריסה. אז ככה, שי, לגבי ההתחלה, כאילו זה היה בסדר, זה היה סביר להתחלה. אם אני מסתכל על החצי עונה הראשונה שלו, ממש אחרי קומן, זה היה יותר מבסדר. אני פשוט התאהבתי מחדש בברצלונה בתקופה הזאת, אני ממש זוכר שבתקופה של קומן, בתור רועד עכשיו אני מדבר איתך, והייתי כבוי, ולא היה לי חשק אפילו מצחיקי, ואז שעוד שבי הגיע, פתאום אני רואה את המשחקי צירופים, ואת הדאבל פאסים, ואת הרביעיות המרשימות, את הרביעייה לנפול, הרביעייה לריאל מדריד, על אתלטיקו, על אתלטיק בלבאו, היה שם באמת כאילו, הרגשתי שזהו, חזרנו. זה באמת היה יותר בסדר, וגם העונה השנייה בעונת העדיפות. אוקיי, אז נכון, היו הרבה 1-0, וכדורגל לא ממש מבריק בהרבה משחקים, אבל זה שורה תחתונה, לקחנו עדיפות, ועדיפות בשביל להיות ברצלון, גם בשנים האחרון, זה היה בגדר חלום. אני בתור רועד, הייתי בטוח שאנחנו לא הולכים לראות עדיפות לפחות 5-6 שנים. וזה לא מובן מאליו, והוא עשה עבודה ממש טוב, ממש טובה, אבל העונה חבל שדברים יצאו ככה. כן. עוז, כאילו זה באמת היה נראה מבטיח בהתחלה, כאילו כבר מסתדרים, לאט לאט, שכר לימוד בהתחלה, עונה ראשונה, ואז יש גם באמת רכש טוב, אליפות, כאילו, עזוב ליגת האלופות, היה באמת הרבה, גם פיקה שם, וגם מה היה, את התציעה של הראוחו, נכון? זה היה ככה וגם המשחק במילאנו, שכאילו היה פנדל שלא נשרק, וכאילו... אז היו די, אתה יודע, אולי נסיבות מקהילות באותה עונה, וכאילו העונה הייתה אולי צריכה להמשיך את אולי התקדמות הזאת, אבל כאילו, מה עכשיו לא עובד, מה עבד אז שלא עובד עכשיו, כאילו, איך זה פתאום קרס בצורה כזאת? אני חושב כיסאון של גבי קודם כל, לפני הכל, לא דיברנו על זה בכלל. מה, כדי כך מה משמעותי? כן, כי גבי השחקן שלוחץ הכי טוב בברצלונה, והשיטה של צ'אבי מתבססת על משחק לחץ. וכשאתה מאבד את השחקן שלוחץ הכי טוב אצלך בקבוצה, זה קריטי. תוסיף לזה גם אומרת את הפציעה של טר שטגן, שהשוער המחליף, פיניה קפניה, לא מספיק טוב, ואתה מקבל ירידה ברמה המקצועית, אין מה לעשות. כן. עוז, מה דעתך כאילו שגרם לשינוי הקיצוני הזה? הדבר שהכי כרגע, שהוא הכי, הכי, הכי ברור, ואפשר ללמוד מזה הרבה מאוד על מנטליות של מאמן, זה כמה המנטליות שהוא מקבל מבחוץ משפיעה על הקבוצה. אוקיי, תחשבו על התדמית של צ'אבי, כשהוא הגיע לקבוצה, אחרי קומן. משיח. בדיוק, הוא היה... משיח.
גם אני אישית, אני זוכר, גם עשינו את הפרק ספיישל, כאילו אמרנו, וואו, עכשיו הכדורגל, נראה כדורגל אחר, וניתחנו, וכאילו זה היה, כאילו, מנטובי מבחינת כל הדברים, מקצועית, תדמיתית, הכל היה מוכן, יאללה, תכנס, כאילו, תכנס לנעליים הקטנות יחסית שהיו של קומן, ורות על זה. וגם, ואתה רואה אחר כך, אוקיי, שההתלהבות ממנו קצת יורדת. וגם ההתלהבות מהצעירים, מגבי ופדרי, ולמרות שהתחיל קצת לפניו, ובלדה. אתה רואה פתאום ש... פתאום גם הביקורות מגיעות, ואתה רואה כמה צ'אבי פריך מנטלי. אוקיי? וזה משפיע על כל הקבוצה. כמה החשק של מאמן הוא חשוב לסגל. כן, רגע, בהתחלה. אתם שומעים אותי? שומעים? כן, כן. שייקה, כן, אתה חושב שעכשיו היא פשוט נשבר מנטלית וזה משפיע? יכול להיות. אם תשים לב גם בסביבת עיתונאים, ממש לפני שני משחקים נראה לי, הוא אמר, הוא כאילו רמז, הוא אמר, אם המצב לא ישתפר, אני לא אהיה פה, אני אעזוב בסוף העונה. הוא ממש רמז על זה, ואני חושב שיכול להיות שהשחקנים הרגישו ממנו קצת חוסר אנרגיה, אולי איבדו תקווה לעונה הזאת, ראו את הפער מריאל ומג'ירון הגודל, ופתאום הפציעות, יכול להיות שכזה נכנסו לעמוד מסוים של די, נגמרה העונה. יכול להיות. טוב, אז לפני שנתחיל לדבר על המשך העונה, בואו נדבר על באמת המחליף, שאמור להיות, וזה מצחיק אותי שהתקשורת בקטלוניה היא כאילו היא הכי מנותקת מהמציאות, זורקים לך השבוע, מתי זה, היום ראשון בספורט, שארטטה נפגש עם הנהלת ארסנל, והוא הודיע לה שהוא עוזב את העונה, את הקבוצה בסוף העונה, לנוכח השמועות לגבי מעבר, ומדברים על יורגן קלופ, שהוא החלום הרטוב של לפורטה, אחרי שהוא מודיע שהוא לוקח שנה חופש מכל עיסוק של כדורגל, ומדברים איתך על אנסי פליק ועל רוברטו דה זרבי, וזה כאילו, זה השמות המפוצצים, אבל באמת, בורסת שמות שלא מבאשת כל קבוצה אחרת, מדברים איתכם על תיאגו מוטה של בולוניה, והזכרתם את רפה מרקז מברסה בית, וג'ובאני ון ברונקורס של ללא קבוצה, ומיצ'ל של ג'ירונה, ואלגואסיל של סוסיידד, ופימיינטה של הספלמאס, שכחתי מישהו, עוז, יש עוד איזה מישהו ששם שנזרק ולא אמרתי? מרקו בלבול. כן, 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 נכון, כן. גם. בקיצור, מי יורגן קלופ ומיקל ארטטה עד לג'ובאני ון ברונקורס, על תקשורת בקטלוניה חוגגת, אבל אם באמת להיות רציני, מוז, מי הכי ריאלי, ומי נראה לך שיגיע? בהתחשב במצב שאמרנו, במצב כלכלי לא לאי. כנראה שזה יהיה רפה מרקז, זה יהיה הפלסטר, לדעתי. מה שכן יכול לשנות את זה. כי אנחנו עניים כמו הומלס בתל אביב, אבל מה שכן יכול לשנות את זה, ועוד לא דיברנו על זה, על המצב הכלכלי של ברצלונה, זה שהקיץ תהיה, או שכבר זה התחיל לפחוש כבר עכשיו, במשרדים של הפורטה, יש מחשבה בעצם על מה עושים בקיץ, מתוך הבנה שאי אפשר, ויש אפשרות לקבל אחת משתי החלטות מאוד קשות. הראשונה היא לשנות את הרכב הסוסיוס לראשונה בהיסטוריה, של ברצלונה, זאת אומרת לתת 20% מהמועדון לסעודים, קטרים, אמריקאים, you name it, או אפשרות שנייה, למכור שחקן אהוב, זאת אומרת אראוחו, פדרי, למין ימל, בלדה,
כאלה. כן, שיש 80 מיליון ומעלה. רק שבספרד פמפמים כל הזמן, שיש שחקנים שהם לא ניתנים למחירה, פדרי, גבי, אראוחו, ואלה השמות שאני זוכר שראיתי, אז ככה שלדעתי אראוחו לא נראה לי אופציה באמת, מה גם שכן לפורטה בודק אפילו עוד אופציות, הוא כן בודק ספונסרים מערב הסעודית ומקטר, רואה אותו בכל מיני פגישות שם, ויכול להיות שאם יצליחו לגייס ספונסרים, באמת זאת תהיה האופציה שילכו עליה, כי לפורטה לא רוצה לשנות את המודל הנוכחי של ברצלונה, הוא כל הזמן גם אומר את זה כששואלים אותו על הנושא, מן הסתם שגם בצוות המקצועי ולפורטה לא רוצים לאבד שחקן וורד קלאס, כי אין לנו הרבה כאלה, אז אני מאמין שכן לפורטה ככה הולך להרבה טיסות בערב הסעודית, בקטר, כדי לגייס ספונסרים, ובמידה ויצליחו לגייס כספים משמעותיים, ככל הנראה אנחנו גם נראה יחד עם זה שם של מאמן גדול. אוקיי, ומי זה השם הגדול הזה? אני לדעתי כאופציה ראשונה הלכו על אנזי פליק, מכיוון שגם לפני שצ'אבי הגיע לפורטה כן שוחח איתו, ואנזי פליק אז סירב להגיע לברצלונה. אני חושב שהוא נמצא מאוד מאוד חזק בשמות שעולות לפורטה ולצוות המקצועי בראש, וגם באופן אישי אני מכל המועמדים, חוץ מקלופ כמובן, הייתי רוצה לראות את פליק. קודם כל, אנזי פליק הוא מאמן שאני מאוד אוהב, מה שהוא עשה בביירן באותה עונה, ושניכם יודעים את מה הוא עשה בדיוק, ה-82 הזכור לרע עבורכם. קודם כל, כדורגל באמת מדהים, ואני אוהב את האישיות שלו בתור מאמן, אחד שמחבק את השחקנים שלו וקרוב אליהם. אני די התאכזבתי שהוא נכשל בנבחרת גרמניה, חשבתי שבאמת אחד שמכיר גם את ההתאחדות, ועבד שם שני, והיה עוזרו של יואכים לב, זה לא עבד, אבל יכול להיות שהוא באמת רוצה לחזור. השאלה באמת, באמת גם כמה אפשרויות יהיו לו. אני חושב שרוברטו דה זרבי זה גם אפשרות מאוד סקסית שיכולה להיות טוב, כי זה מאמן שמאוד מאמין בהחזקת כדור, וברייטון שלו מחזיקה שנה עונה אפילו יותר מברסה, וזה מאמן שלא פוחד לקחת סיכונים ולא פוחד לפתח שחקנים ולשפר אותם, וזה משהו שמאוד חשוב, במיוחד כשאין לך הרבה אפשרויות כלכליות, והוא מראה הצלחה בכמה ליגות, עם תקציבים מאוד נמוכים, וזה היה בססוולו, וגם בשחטר, ועכשיו כמובן בברייטון, עם תקציב אחד הנמוכים בפרמייר ליג, הוא הגיע בעונה שעברה לאירופה, זה יכול להיות החלטה מאוד אמיצה, שוב, השאלה היא באמת מה האפשרויות שלו, אבל אותי דווקא מסקרן מאוד מה הוא יוכל לעשות עם ברסה הזאת, כי בסופו של דבר מאמן נמדד באיך הוא משפר את המוצר הקיים, ויש מאמנים שעושים את זה בצורה בלתי רגילה, ורוברטו דה זרבי הוא אחד מהם, הוא לוקח מוצר והוא משפר אותו. אתם מכירים מאמן כזה, קוראים לו פפ גוארדיולה, אולי דה זרבי, רוז, אתה לא מתאים לך? דזרבי, בוא נגיד ככה, דזרבי, בחלומות הלילה הגיע, בחלומות הלילה, אני אפילו לא מפתר שהוא הגיע, מסיבה... למה? זה לא עכשיו יורגן קלופ ידרוש ממך 20 מיליון דולר... אתה יודע מה יש לדזרבי בברייטון שבברצלונה אין לו? לא יהיה לו? מערכת. שקט. שקט. בן אדם רוצה להתקדם בחיים. רוצה להתקדם, אבל בברייטון יש לו שקט לעבוד. המערכת הרעילה הזאת, לא סתם דיברנו עליה של ברצלונה, היא משפיעה גם על הצוות המקצועי, גם על הכל. עכשיו, אני דווקא, מי שאני כן חושב שיכול להביא לי קצת יותר כסף, זה תיאגו מוטה. הוא מובן לשבול ומשכח שחקן עזר, מוכר במועדון, ואני אישית לא רוצה אותו, אבל אני חושב שהוא אופציה, כאילו, אם לא יהיה כסף, אנחנו נצטרך לקחת את הגרסת בייסיק, אז הגרסת פרימיום זה יהיה תיאגו מוטה. אוקיי,
טוב, בקיצור, אתם רואים, תסיימו עם רפה מרקז. חלומות על קלופ ועל... כן. טוב, בואו נתקדם רק קצת לדבר על העונה הזאת. ברסה אותך כמובן מהגביח, הפסד 4-2 לבלבאו בערכה, הורסה 4-1 בגמר הסופר קופה הספרדי לריאל, וסליחה שאני מזכיר לכם את זה, אבל חייב. ובכלל, כן, עכשיו הנתון ההזוי, עכשיו פה רשמתי אותו, 19 שערים שהיא סופגת בחודש ינואר, יותר מכל קבוצה אחרת בעולם, החודש יותר מאיסלי, מהליגה האזורית באנגליה, 17 שערים, הפועל תל אביב שלנו, במקום השלישי עם 16, ומכבי פתח תקווה עם 14, במקום הרביעי, והיום יש משחק אחרון לכולן, אם הפועל תל אביב לא חוטפת ערב רביעייה מול הפועל חיפה, או מכבי פתח תקווה, שישייה מול חדרה, ובמידה וברסה לא סופגת הערב מול ססונה, בקיצור, ברסה יכולה לאבד את המקום הראשון, אבל זה לא נראה לי שזה יקרה. בקיצור, מקום ראשון. זה דווקא מקום ראשון שנשמח לאבד אותו. כן, אבל לא נראה לי שזה יקרה, אתה יודע. מקום ראשון, אז באמת סי שלילי. מקום רביעי בליגה, 44 נקודות, 11 פחות מהמוניחה, ג'ירונה, 10 פחות מריאל, שהיא נמצאת עם משחק פחות, אתלטיקו עם 44 נקודות, מספר נקודות, ונראה לי בלבאו מקום 50-42, בקיצור, כמו שאמרת, אז גם המקום בליגת האלופות לא מובטח, וליגת האלופות, ברסה בעוד פחות מחודש מול נפולי, בשמינית גמר, ולמרות העונה הפחות טובה של ברסה, נפולי נמצאת בעונה הרבה פחות טובה משלה, גם שתיהן לקחו אליפות, אבל נפולי באמת לא מזכירה במום את נפולי המלהיבה של העונה שעברה, וצ'אבי אומר, אולי מתקבל ליגת האלופות, אבל נראה לי שהתסריט הריאלי זה מקום שלישי, ואולי רבע גמר ליגת האלופות. עוז, תתחיל אתה. כן, אמרת נכון, אני כאילו מכין את עצמי, אתה יודע, להדחה מול נפולי, ו... אולי, לא יודע. הדחה כאילו, אתה לא, אתה אפילו לא מאמין ש... מול נפולי, אני חושב ש... בוא נראה מה יקרה עוד חודש, כאילו, חודש יכול לקרות עוד הרבה דבר. אם זה ממשיך בקו הזה... גם? גם הגעה לרבע גמר ליגת האלופות בסכנה, אתה אומר. בוא נגיד ככה, אם אנחנו עולים לרבע הגמר, אז יהיה לא נעים. אוקיי. שי, מה, אתה כאילו קצת יותר אופטימי ממאוד? כן. אמנם דיברת על העונה. אנחנו לוקחים ליגת האלופות ולוקחים אליפות, דאבל, אתה אומר. לא, לא. אני חושב שאנחנו יכולים להגיע לרבע גמר ליגת האלופות, אנחנו יכולים לעבור את נפולי, זה לא יהיה איזשהו נס, אנחנו קבוצה יותר טובה מהם, גם במצבנו הנוכחי. בדיוק. ובליגה, תשמע, בוא, לא ניקח אליפות, בסדר? המטרה היא להתברג בטופ 3, ולסיים, בוא נגיד את העונה הזאת בכבוד, בשביל צ'אבי. ולקדם כמה שיותר צעירים, מבחינתי זו המטרה העיקרית, אם זה פורט ש... אין לכם ברירה, בלדה גמר את העונה, גבי גמר את העונה, לבנדובסקי לא מזכיר כאילו במום את האחרות של העונה שעברה, אין ברירה אלא לשלב שחקנים צעירים, כאילו, גם אם אתה רוצה, גם אם אתה לא רוצה. כן, אבל מרקוס אלונסו אמור לחזור אותו טוב, ואני לא רוצה לראות את מרקוס אלונסו עכשיו פותח באמת את המגן שמאל ולא את פורט, אז בעניין הזה אני רוצה לראות, אתה מבין? אם יש אלטרנטיבה צעירה, אני מעדיף לראות את השחקן הצעיר, גם פאו קוברסי שכנראה היום יעלה בהרכב. תן לי לראות את הילדים האלה משחקים. כאילו, אם כבר אתה אומר שהתבירו לסדר. אתה יודע, חלק הרבה יותר מרכזי בקבוצה. בוא נשאל את זה ככה, עוז, אתה חושב שאפשר לעשות משהו עם מה שקיים, כדי להציל מה שיהיה? מה שיש לך? זה תשובה מורכבת, כי אם אנחנו כרגע עם מה שהבעיה בקיץ הקודם, התשובה מן הסתם לא, כי אנחנו נשאר עם אותו סגל,
אולי מכירה אפשרית של... לא, לא, אני מדבר על העונה עכשיו, על העונה עכשיו, כאילו... אם העונה עכשיו עם... עד סוף העונה. בקיצור, לא. לא. בוא נגיד ככה, יעד עם כמה שאנחנו פסימים. אני תמיד פסימי, אבל היעד של מקום רביעי, זה רביעי, לסיים ברביעי הראשונה בליגה, זה דבר שצריך לקרות. צריך לקרות למות המקום של הקבוצה. האם זה יקרה, זאת שאלה טובה, אבל זה אפשרי. לגבי ליגת האלופות, אמרתי כבר מראש, אולי עדיף שלא נעלה. תראו, אני אנסה לשדר את הטיפה האופטימיות, ואני, ברסה לא נראה טוב, זה באמת, זה לא סוד, כולם רואים את זה, אבל אני חושב שיש כמה דברים, שאני חושב שזה מכלול של הרבה דברים לא עובדים, וגם הרבה פציעות, והרבה חוסר מזל, כלומר, זה הרבה דברים שליליים, ואני חושב שסטטיסטית, לפעמים, זה נורא, זה סיכוי נמוך שכל זה יקרה בעונה אחת, בבת אחת, ואני אומר, ברסה כובשת הרבה פחות ממה שהייתה אמורה לכבוש בפועל, היא לוקחת פחות נקודות ממה שהייתה, היא אמורה לקחת בפועל, היא סופגת יותר ממה שהייתה אמורה לספוג, היא עושה המון טעיות, יש הרבה שחקנים שהם לא בכושר, בוא נראה עוד משהו שרציתי לגעת, לא, אבל אז הרבה דברים לא טובים קורים בבת אחת, ומספיק שאולי לבנדובסקי פתאום יתעורר על עצמו, מספיק שפדרי פתאום יבוא על עצמו וגם יתעורר ויכבוש, ומספיק שדבר אחד או שניים יסתדרו, ופתאום ברסה תיראה יותר טוב. פתאום רפיניה ינסה לחזור לעצמו, יראה שהוא שווה הרבה יותר ממה שהוא נותן. אז אני חושב שלא הכל שחור, ברסה אומנם לא נראה טוב, אבל יש הרבה דברים שקורים ביחד, שגורמים לה לראות איך שהיא נראית. ומספיק שכמה דברים קטנים יסתדרו, ויכול להיות שזה מה שיגרום לברסה, אמנם לא לקחת אליפות, אמנם לא לזכות בליגת האלופות, אבל כן, אולי קצת להתקרב למקום הראשון השני, להגיע לרבע הגמר, אולי עם איזה הגרלה אחר כך ברבע הגמר, פתאום חצי גמר. כלומר, זה לא דברים שהם מנותקים מהמציאות, אז לא הייתי עכשיו סותם את הגולל על העונה הזאת סופית, אני לא אומר שזה יסתיים עם דאבל מפואר, אבל אולי זה יכול לראות קצת יותר טוב. אני חושב שתצטרך לזה, זה בעיקר שחקנים, את השחקני טופ שלך כשירים, כי המחליפים שלך לא מספיק טובים, אז אם ברצלונה כן תצליח להגיע למצב שהיא עולה עם 11 שחקנים בכירים בהרכב, אני חושב שכן אפשר להגיע לרבע גמר ליגת האלופות, ואולי גם שם לעשות משהו, אבל זה כמובן גם, כמו שאמרת, עניין של מזל. נכון, אתה יכול באמת לצאת, ליפול בצד ה... פחות טוב של ההגרלה, ואז באמת זה יהיה קשה. טוב, אז נסיים עם הימורים ככה, עוד, העונה, מה קורה? איזה מקום? ברסה מסיימת, ואמרת שכבר יפה בשמינית, לא? לגבי ליגת האלופות, כן. ומקום בליגה? אבל בשמינית, מקום רביעי. אוקיי, שי? אני חושב... רבע גמר ליגת אלופות, מקום שלישי בליגה. אתה תהיה מרוצה. לא, אבל בסדר. אתה לא תהיה מרוצה, אבל אתה כאילו, אתה יודע. עדיף ממך שזה נראה כרגע. כן. טוב, אז אני אלך איתך אותו דבר, ונתבל את פה. אני מאחל לכם בהצלחה, ושבאמת תסבלו כמה שפחות, חבר'ה. אבל תכתבו על זה, גם אם אתם צבלים וגם אם לא. זה חשוב מאוד שתכתבו לאתר. עוז כהן, שי וקנין, תודה רבה, שי וקנין, הרואה והבלתי נראה. פעם הבאה אני אדאג שיראו אותי. כן, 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 מחשב חדש, תבדוק את כל העניין של החיבורים, תודה לך, שייקה. כיף, תודה לך. עוז, תודה רבה, עוד הופעה נהדרת, בכלל כדורגל הפודקאסט. כן, ירבו. למה לא? למה לא? אני בכיף. אני קודם כל מודה לכם שהגעתם.
ואנחנו נפרד מהמאזינים והמאזינות, תודה לכם, ותודה גם למי שצופה בנו בערוץ היוטיוב של חולה על כדורגל, וכמו תמיד אני מבקש מכם לשתף ותייג ולהרת בינינו עם הערות, פידבקי והכל, אני מקבל את זה בברכה, ואנחנו נפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, תשמרו על עצמכם ונסיים עם מה שאנחנו מסיימים בחודשים האחרונים עם עם ישראל כבר.